נר, תאר לעצמך שיש פה נר דמיוני לגמרי. תאר לעצמך שאני מחזיק ביד נר דמיוני, אתה לא רואה אותו עכשיו, אבל יש לי נר ביד. ואתה צריך במילה פירס לחבות אותו. זה כנראה לא היה גבינה, זה גבינה מתפוצצת זאת. יאללה, די, בובו. לך. נמאס לי, מר ברכה. 100%, אני יכול להבין אותך. נמאס לי יותר. מה אתה רוצה לעשות בחיים? לך תביא לי כמה טפסים, תעלה, תוריד, תראה, תירגע קצת. נמאס לי, לך, תביא, תוריד, תעשה. אני לא סובל אותך יותר, מר ברכה. אני אגיד לך את זה אחת ולתמיד. הבנתי. נמאס לי ממך, אני רוצה ללכת למקום אחר. לא משנה לאן, רק לא פה. מאיפה אתה רוצה ללכת? למטולה? אתה יכול ללכת מצידי, מחוץ לארץ, לאן שאתה רוצה. לעולם אחר אני מוכן, רק לא איתך. ארץ אחרת. לכוכב אחר. למקום אחר לגמרי. תלך בולבול, תלך בולבול. לארץ אחרת. לארץ אחרת, תלך מנה. חביבי, אנחנו, יהיה לנו מאוד קשה לבטח את הדירה. כן. רוצה סיגר? סיגר לא, אני לא שומע רדיו גם. לפני שאנחנו מבטחים את ה... כן. אני צריך פה מערכת הזנקה. למה? כי אפשר לבטח את זה. שם פרטי. שלמה. שם משפחה. לוי. מתי נולדת? בכנרת. באוגוסט. בקיץ. בקיץ. לאיזה מרצות אתה רוצה לנסוע? ומה, מתי את נסיעתך? למה? למה? אני לא רוצה לנסוע לשום מקום. אני עוד לא ראיתי בן אדם שבא לי לצורה הזאת למשרד הפנים. ראיתי בכל מיני צורות. בצורה הזאת עוד לא ראיתי. אני לא רוצה... אתה לא רוצה לנסוע לשום מקום? לא. כזה. אולי תראה לי איפה החור? אז בוא, בוא איתי. לאן אני צריך לבוא איתך? אליי הביתה. לא, סליחה, אני לא עושה ביקורי בית. אז אתה תתקר את החור, אם אתה לא בא אליי הביתה. באמת בעיה, אין לי פה מכשירים, אבל אני נעלתה כבר משהו. נו, בוא, תסדר את זה. אני אעלתה פה, אני אעשה לך סתימה מזהב. יכול להיות שאני אעשה לך כתר. כתר? מה, אתה רוצה לעשות אותי מלך? מה זה כתר? תפתח את הפה. בוא דרך אני אפתח את הפה, אני אגיד לכל אנשים איזה מין חוצפן אתה. אני אגיד לכל העם, אתה עושה לי כתר? מה אתה עושה משחקים? אתה עושה כתר אצלך בבית. לא, אחותך אתה עושה כתר. שלום דאבו. קקטוס. כן דאבו, כמו אח שלי. אתה כמו אחי הקטן. אתה כמו הבן של דאטלר בשבילי. אתה משפחה שלי. קקטוס. מה אתה עושה פה? איך באמריקה? ככה, ככה. לא כל כך טוב. למה? שמעתי שפתחת מסעדה. הודית. כן, מסעדה לפקידים. נו, איך הולך? ככה, ככה, הפקידים לא אוכלים הרבה. מזל שאני רגיל לצום. כי אם לא הייתי רגיל לצום, הייתי מת מרעב. אני רוצה לחזור לבומביי. כי שם, לפחות בג'ונגלים של כל העולם, יודעים לפחות מי רע ומי טוב. פה הכל מעורבן ביחד. פה זה ג'ונגל. פה זה ממש ג'ונגל, יותר חזק. מה אתה עושה אתה? יוצא למשימה חדשה. עוד פעם משימה, לאן הפעם? לג'ונגלים. או, תרד מזה, תשכח מזה. לא, אני רוצה שארצי תאהב אותי כמו שאני אוהב אותה. כל הכבוד לרמבו. אני מציע לך להתחתן. להקים משפחה, רמבו. אתה כמו אח בשבילי. אתה כמו דאטלר בשבילי. מתי אני אראה אותך? 1:45. בשידור החוזר, רמבו, אתה כמו אח שלי. אתה כמו דאטלר. אתה כמו אח שלי. אתה כמו משפחה בשבילי.